זה נס שאת כאן. סיור בחדר כושר. תודה. הולך להיות כאן שינוי מיוחד בשיער. ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוג. כמו שאתם רואים, אני בלי איפור, השיער שלי נראה מזעזע היום, ואני בלבוש ספורטיבי. אנחנו נעשה קצת ספורט היום, משהו שהרבה זמן לא עשיתי, ואני מתכוונת לזה באמת מלא זמן. טוב, אני נראית כמו ביצה קשה היום. את נראית מיליון דולר. אביב נסקן, שקוראים לה אביב, והשם משפחה אביב שלב. למה אביב נס? זה פשוט קליט. כי זה פשוט נס. זה נס שאת כאן. וזה לא קשור לפיטנס כמו שאנשים חושבים. וואלה. זה בא לפני בכלל. אני עוקבת אחריה כבר הרבה זמן בטיק טוק. היא עושה שם באמת כל מיני, גם אימוני כושר וגם מלא תזונה. והסברה בנושא בריאות ואיזונים בעיקר. כן. שזה צריך להיות מאוזן ולא קיצוני. ויש לה מסרים מדהימים, באמת, כאילו. אז עכשיו אנחנו הולכות לעשות כושר. וואו, יאללה. הולכת ללמוד להתאמן. אימאלה. סיור בחדר כושר, אין כניסה, בשבילי יש. טן טן טן, אימאלה, קבלו. יש כאן כל מיני מכשירים שאין לי מושג מה השם שלהם. העיצוב הזה, אימאלה, זה פינטרסט. מה זה הדבר המושלם הזה? באמת? יו, תקשיבי, זה מהמם ברמות. ויש כאן גם מראה, יוש. רואים שכאן את עושה את הטיק טוקים. הנה עוד מכשיר מאוד הזוי, שאין לי מושג מה את עושה עליו. תכף את תביא לי. אימא, יש לנו גם את ג'וני. אימא, אומייגאד. שאיתו לומדים אנטומיה. יו, איזה אדיר. וואי, זה ממש דורש כזה להתנשק איתו עכשיו. בואו, בואו נהיה ביחד. מערך לחברה פה. עכשיו, את נשארת עם השכמות. יש משמעות לזה, את מבינה מה את עושה. את עושה את זה יותר טוב, ואת גם תוכלי לבד אחרי זה לעשות. נכון. תראי מה זה, במקום להגיד לך, סליחה, שאת תרים לך משהו שלא. שנייה, תלמדי. אוקיי, מה הרגשת? הרגשתי עבודה בישבן? כן. הרגשתי גם קצת פה. נכון, יפה. זה אומר שהרגשת, תרגיל בצורה נכונה. עכשיו, זה היה בינוני, את אומרת, זה לא היה קל. זה לא היה קשה, זה גם לא היה קל. אוקיי. את רוצה לנסות לשים 3 קילו ולראות איך זה? אפשר? יאללה. תתחילי בלקפל טיפה את הברכיים. יופי. עכשיו כל מה שאת עושה זה לרדת עם הגב למטה. יופי. רק עם הידיים. לא, תורידי את המשקולת. יופי. עוד יום, עוד ולוג. כן. כמובן להוציא אוויר, להוציא את האוויר. איך להוציא האוויר? כל האוויר אגור. כן, אני כל הזמן שכחת לנשום. לא לשכוח לנשום, זה קריטי לחיים. יפה, עוד אחד. תודה לך. תוציאי אוויר. אופה, אני גם רואה את השרירים שלך, מיכל, אנחנו מגלים אותם לאט לאט. עושים את הרגל. תראי כמה כאילו זה קשה, במרכאות. את לא מבינה איך הגוף מתרגל מהר. אבל רק אם את תתמידי. אני עכשיו בכלל לא בכושר. כן, כאילו ממש... אבל הגוף מתרגל מהר, תתמידי. ומנוחה. אביבו שלנו הכינה ארוחת בוקר, ים ים ים, בתיאבון. תודה לכולם.
סיימנו את הכושר, חייבת להגיד שהיה ממש כיף וגם ממש מאתגר, כי כמו שאתם יודעים אני לא בכושר בכלל. אחרי מלא זמן שלא עשיתי כושר, פתאום לחזור לזה זה היה קצת קשה, אבל הצלחתי. עכשיו אני אצטרך רק להתמיד, שזה הכי חשוב. אגב, מה איתכם? אתם עושים כושר ביום יום? או שאתם לא עושים בכלל כמוני? לעשות כושר זה חשוב, מדי פעם להזיז את הגוף, את השרירים. אם יש לכם המלצות איזה כושר אני יכולה לעשות שממש כיפי, סרטונים של כושר או איזשהו משהו שאתם אוהבים לעשות, אני אשמח לשמוע. אז הגעתי לגבעתיים ועכשיו אני הולכת לעשות משהו שהרבה זמן הייתי צריכה לעשות מאז שתרמתי את השיער. כמו שאתם יודעים לא הלכתי למספרה או משהו כזה, אז הנה בום הגעתי. אני עכשיו הולכת למגונדרות, שזה רשום שזה שם. הגעתי למקום הנכון נראה לי. בוא נראה שאני צודקת. תעשו קבלת פנים. מוכנות כולם? 3, 4. כזה. ותגידו שלום. היי, מה קורה? מעולה, מה קורה? איזה יפה כאן, מהמם, וואו, תראו. מוזמנים לנחש בתגובות מה אני הולכת לעשות היום בשיער. האמת שהתלבטתי הרבה, לא ידעתי מה אני הולכת לעשות. בסוף הגעתי להחלטה, אחרי מלא התייעצויות וגם קראתי מה שרשמתם לי בתגובות. אני הולכת לעשות היום שני דברים נראה לי, אז בוא נראה אם תדעו מה אני הולכת לעשות. הולך להיות כאן שינוי מיוחד בשיער, שעכשיו הוא ממש שומני ולא ישר. זה השלב של המסאז' בראש. דרך אגב, הכיסאות זה עושה מסאז' תוך כדי שאני יושבת. אז כן, אני עכשיו חופפת את השיער. העיניים שלי ממש ירוקות בתאורה הזו. אימאלו. גם אתם רואים את זה או שרק אני רואה את זה? איזה לוק מרנין חושים. טוב, אז עכשיו אני צריכה להישאר עם החומר שהם ערכו לי על השיער למשך שעה. מצאתי מה לעשות בינתיים, בדיוק עליו לוג חדש. אז אני אקרא את התגובות שלכם ואני אסמן לכם לבבות ואגיב לכם. שוקולד בתוך נס קפה, זה הדיבור. תגידו לי אם גם אתם עושים את זה. אני בטוחה שאני לא היחידה. עכשיו להרבה ביתם שוקולד נמס. מה אתם מעדיפים? קיפקף או פסק זמן? או מקופלת? אני מכורה לקיפקף. איזה הבטל? יאללה, בוא נשאיר את זה ככה. סתם. תגידו לי אם הצלחתם לנחש מה אני עושה בשיער, והתשובה היא טן טרן. אז עשיתי החלקה בשיער, זאת החלקת משי, ומלא המליצו לי על ההחלקה הזאת, אז אמרתי יאללה בוא נעשה אותה. חוץ מההחלקה אני גם חייבת לעשות עוד משהו. כשאחותי גזרה לי את השיער לתרומה, היא לא גזרה את זה ישר, העדפתי ללכת למספרה שהם יגזרו לי את זה בצורה ישרה. כמו שאתם רואים, הצד הזה יותר ארוך מהצד הזה, ככה זה נראה מאחורה, זה בכלל לא ישר, צריך ליישר את זה. מה אתם אומרים, נכון זה משנה אותי? או שאני מגזימה? שוטפים בפעם האחרונה. טוב, אז עכשיו היא מרחה לי מסכה על השיער ואני צריכה להישאר איתה רבע שעה ואז להוריד את זה. זה לא טוב לשים לי כמות שוקולדים כזאת, למה אני אוכל הכל. גם בכל עמדה יש סוכריה על מקל ואני גם את זה עלולה לאכול הכל. והאמת שבא לי בטעם תפוח. עכשיו גוזרים את זה וקו ישר. הביאו לי גלימה של הארי פוטר. אני הרמיוני. בואי תעמדי, בואי אליי. אוקיי. וזאת התוצאה הסופית, אני סופר
אוהבת את זה. זה הרבה יותר קצר, כי באמת הייתי צריכה ממש ליישר את זה. זה מצחיק, כי פעם אהבתי שיער ארוך, והיום אני ממש אוהבת שיער קצר. מה אתם יותר אוהבים? ארוך או קצר? ואני יכולה לעשות ככה, והשיער שלי מסתדר ולא מתבלגן. וואי, זה מדהים, אני לא צריך להסתרק בבוקר. עד כאן למיכל המתלהבת. מצטערת שכל הבלוג עפתי על עצמי, אבל זה פשוט מושלם. אגב, גם הסוכנת שלי, ירין, עשתה החלקה סופר מהמם לה. וואי, יש לך שיער, מה זה יפה. זה בגלל ההחלקה הרמות. אני יודעת, היא עשתה את אותה החלקה. זה לא פעם ראשונה שהיא עושה את ההחלקה הזאת, היא מחדשת כל הזמן. כל כמה זמן צריך? כל 8 חודשים אני באה, רק לשורש. וואי, זה נשאר למלא זמן. רק לשורשים באים. מגניב, וואו. זהו, סיימתי לחפור. תודה רבה שאת כאן. הם הביאו לי גם את השמפו ללא מלחים לשיער שעבר החלקה שאני אצטרך להשתמש בו מעכשיו, גם מסיכת הזנה לשיקום שיער. עכשיו כל חפיפה אני אשתמש בזה וזהו. והרי מיכל ממשיכה לחפור לכם כמה שהשיער שלה גמיש ורך ונעים. אני מרגישה שהולך להיות לי good hair day every day, אמן. די מיכל, את חופרת, הבנו. בואי אל תעופי על עצמך כפרה, תנמיכי. ותודה רבה למגונדרות שהרחו אותי ועשו לי את הדבר היפה הזה. חזרתי הביתה ויש לי חשק מטורף לטוסט. To the kitchen! כמו הסאונד הזה בטיק טוק של הטונה סלון. הכי פשוט בעולם, לחם, קטשופ. לא בא לי להשתמש בסכין, אני פשוט עושה פרח פרח פרח. והופה, העברתי לצד השני, איזה קסם. גם אתם ככה? כשאין לכם כוח לשטוף אחרי זה כלים. גבינה צהובה. אין, זה פשוט הכי פשוט בעולם. To the toaster oven! To the salon! סתם. לפעמים אני לא מצחיקה. לפעמים. אני כאילו... תשמעו, אני רוצה להאמין שאני מצחיקה, אבל אני יודעת שהרבה לא צוחקים מההומור שלי, כי הוא מאוד קרינג'י. מתמודדת עם מה שיש. מי שנהנה, ברוך הבא. מי שלא, גם ברוך הבא. לא מנדה כאן אף אחד. אם אתם נהנים מהוולוגים שלי, אז אתם מוזמנים להירשם בכיף לערוץ ולהפיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה ולוג חדש. אני אשמח שתפרגנו בלייק, זה לגמרי בחינם ועוזר לקדם את הוולוג. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו טוסט. וכן, וככה אני אדע בעצם מי הגיע עד הנקודה הזאת ובאמת הקשיב לי. אני ככה מגלה שאתם אשכרה הקשבתם והגעתם לאותה נקודה, ואז אני אומרת, מה? הם הגיעו עד הסוף? כאילו זה מטורף. כי פעם כשרק התחלתי ביוטיוב לא חשבתי שבאמת מישהו יקשיב מעבר ל-10 שניות של הסרטונים שלי. והיום אני אומרת, וואלה, אנשים אשכרה מקשיבים, כאילו השטויות שלי מעניינות מישהו. אז תודה רבה. אבל אני לא רוצה לשרוף את זה, שמתי את זה על 20 דקות, נראה לי הגזמתי. בוא נשים את זה על 10. טוב, אז עד שזה יהיה מוכן, עשיתי כאן בלגן. בוא נעשה את פינת מיכל מנסה. קורנט, זה כאילו הסוף של הגלידה. זה ממש נראה כמו גלידה קטנה. אומייגאד, איזה חמודי. פעם, מאחד עד 10, 8. יותר מדי שוקולדי לטעמי, מאוד מתוק, אבל טעים. מוש מוש. הדבר הבא, גומי, שנראה כמו בננה, ובפנים אמור להיות ממרח שוקולד. אם יש משהו שאני ממש אוהבת, זה הגומי בננה. אבל זה לא גומי בננה אמיתי. וואלה, בקושי מרגישים את השוקולד. לא אהבתי. 4 מתוך 10. עכשיו בוא נעבור לאוכל האמיתי. וואלה, מי אמור. אני אכין לעצמי שוקו, שלא תגידו שהזנחתי. בבוקר אני ממש בקטע של קפה קר, ואז מגיע הערב ובא לי פשוט שוקו. לחיים. גן עדן בפה. בבקשה שיצא לנו קריספי. וזה מוקדש לכל אוהבי ה-ASMR. אז בא לי לראות עכשיו בנטפליקס סרט
ודפדפתי לי, ופתאום בום, נעצרתי במשהו שממש מעניין אותי לראות. שזאת להקת קיי-פופ של בנות, שהיא הכי אהובה עליי. הבנים זה כמובן BTS. אז עשו עליהן דוקו, על המסע שלהן להצלחה בעצם. אני ממש אוהבת דוקו. במיוחד כשזה על אנשים שאני אוהבת, כל מיני מפורסמים. כמו שאני אוהבת לצלם מאחורי הקלעים, אני רוצה לראות איך הם. איך הם מצליחים להגיע מכאן לכאן. איזה חמודות! איה איה! Wildly popular K-pop group, K-pop sensations, Blackpink! וואו! טוב, אז אני אסיים כאן את הוולוג. אל תשכחו לחייך ולעשות משהו טוב למישהו, כי למה לא? ושיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש.